דיאטה משפחתית יכולה לעזור לכל בני המשפחה השמנמנים לרדת במשקל יחד, בלי שמישהו מקלקל פתאום עם גלידה בסלון. כמה זה קשה לרדת במשקל אם האנשים סביבך ממשיכים לבלוס כאילו אין מחר, במקרה שלא המשפחה מסייעת, אז אין לי מה להגיד. אבל בדיוק בגלל זה כדאי לשקול דיאטה משפחתית. שלום יפית. היי נעם. אז מה זה דיאטה משפחתית? לפני שנעלה מה זה דיאטה משפחתית, אני רוצה לחדד מה זה בכלל דיאטה. אנחנו נוטים לחשוב מה זה דיאטה, איך זה מתחבר לכם? דיאטה זה שמונים מאיתנו לאכול מה שאנחנו רוצים. אוקיי. לשנות הרגלי אכילה. נכון. אתם משלימים. אתה תהיה פוליטיקלי קורקט פתאום. זה הוצאות האמת, זאת האמת. רוב הציבור תופס באמת דיאטה בצורה של הרזיה. כשבפועל דיאטה המטרה היא שינוי הרגלי התזונה. כי דיאטה נתפס לך כמשהו שאתה תרזה בו יותר מהר. והרגלי אכילה זה לוקח יותר זמן. עד שהחיים שלך ייכנסו לאיזושהי רוטין, לשגרה כזו של בריאה יותר. נכון, אבל במקרה הזה, הדרך הארוכה יותר היא גם הדרך שתחזיק מעמד לאורך זמן. ולכן אני אוהבת להשתמש במונח של שינוי הרגלי אכילה, אימון משפחתי. כל המשפחה למעשה מתגייסת לטובת התהליך. אז זה הופך להיות משפחתי בעיקר כשמדובר בילדים? בעיקר כשמדובר בילדים, כן. בטח ובטח אם זה ילדים עם עודף משקל. ילד שהוא עם עודף משקל, הבעיה היא לא בילד. לבוא ולומר לילד אסור ומותר, בטח אם יש עוד אח רזה בבית, והילד עם עודף משקל יכול, אסור לו לאכול צ'יפס ובמבה או איזשהו ממתק יומי אחד, ולילד בלי בעיית משקל יכול לאכול מה שהוא רוצה, זה לדבר בשתי שפות בבית. כן. וזה מצב שיוצר... זה גם בטח עושה איזשהו נזק לילד. זה יוצר נזק, זה יוצר אנטגוניזם. זה דיאטות שמחזיקות מעמד לטווח מאוד קצר ולא לטווח הארוך. אנחנו רואים היום בהנחיות למניעת השמנת ילדים, מדברים היום כבר יותר על תהליכים משפחתיים, ולא מדברים על משהו שהוא יחידני. ואנחנו יכולים לראות גם כן... הרבה פעמים היום כשמגיעים אליי לקליניקה, אנשים מבוגרים עם עודף משקל ומדווחים על זה ששנים הם נסו איתם את העודף משקל הזה, אומרים שבעצם הייתי אצל דיאטנית פה ובכל מיני חברות כאלה ואחרות שחינכו אותי בשיטות כאלה ואחרות, וזה יצר איזשהו אנטגוניזם, ומגיעים עם חסמים, והם יכולים לדקלם ולירוק את כל הקלוריות שיש בכל מוצר מזון כזה או אחר, אבל יש בעיה ביישום. מוכר לי. אבל אם זה מבוגרים, כדאי להכניס איזשהו אלמנט של תחרות, מי יוריד יותר, ולהישקל בתאריך מסוים. גם לילדים, גם למבוגרים, כשאנחנו מדברים על תהליך שהוא משפחתי, בטח. זה מאוד כיף. ככה גם אפשר, כשאנחנו... זה לא כיף להפסיד. נכון. אבל השאלה איך עושים את זה? איך? אוקיי, בעצם אנחנו מדברים כאן על דינמיקה קבוצתית. כשאני מגיעה למשפחה הביתה, זה אף פעם לא מול בן אדם אחד. זה בעצם מול חבורה שלמה של אנשים בדיוק. והרבה פעמים יש רגעים שאחד מושך... לא מתאים לו יותר, והמטרה היא כבר בהתחלה לזהות יותר את הדמות הדומיננטית שעלולה להיות זאתי שברגע האמת... הראשונה שתשים את מגש הבורקסים בתנור. בדיוק, ולייצר, לרתום אותה לטובת התהליך. את עושה להם סדר בארונות ובמקרר, מוציאה את כל הפחממות הלא טובות ומכניסה דברים יותר בריאים? אני ממליצה על דברים יותר וממליצה פחות. יש לי פרויקט שקוראים לו 90-60-90, שזה בעצם מפגשים באורחים משתנים. בבית הלקוח של 90 דקות, 60 דקות, שבמהלכם אני בעצם מלמדת את המשפחה לחלקל בעצמה את הרגלי האכילה שלה והרגלי הפעילות שלה. תן לנו דוגמה ללוז יומי. אוקיי, במפגשים עצמם את מתכוונת? כן. ובכלל אחרי, למה את מאמנת אותם? ארוחות בוקר את מלמדת אותם לאכול ארוחה נכונה יותר? במהלך היום, מה עם הנשנושים? ילדים אוהבים כל היום לאכול כל מיני חטיפים. מה אוכלים בחוץ שיוצאים עם הילדים? אוי, כמה דברים יש עם ילדים. אז המטרה היא באמת שוואיה, שוואיה לאט לאט. אני לא באה ללמד את כל התורה בבת אחת, הרי אני לא צריכה להגיד לכם מה אסור וממותר, כולנו יודעים את זה. הבעיה שאנחנו נתקלים זה בעיה בעצם ביישום, וזה דורש אימון. כדי שנייצר תהליך אימוני, המטרה היא להתאמן בכל פעם על הרגל אחד. במה את מחליפת החטיפים? זה הרגל מגונה. אין לי בעיה עם חטיפים. אין ילד בלי חטיף ואין אמא שלא מסיים את החטיף שהילד לא סיים. נכון, אוקיי, אז בואי נעשה הפרדה בין שני דברים. דבר אחד, מבחינה פיזיולוגית, הגוף שלנו לא צריך חטיפים, הוא לא צריך ממתקים.
הוא אפילו לא צריך פירות, הוא יכול לחיות רק על ירקות, יש שם מספיק ויטמינים ומינרלים, ופירות יש יותר סוכרים. אבל החטיף זה איזשהו צורך שהוא ברמה הפסיכולוגית, אוקיי? אם אנחנו היינו גרים על איזשהו הר בשאולין, לא היינו צריכים את כל זה. ברור, אבל הוא הולך לגן שעשועים, ויש שם ילדים עם במבה וביסלי, אז מה אני אתן לילד שלי במקום? אז אין לי בעיה עם זה. מאחר ובתוך עמי אני יושבת, אני מודיעה למשפחה, אין בעיה עם ממתק יומי, שהילד יבחר. אם הוא נהנה מאוד מהכמה קוביות שוקולד, או מהחטיף במבה אישי, ואם אני אתן לו את הבייגלה, או את הפריחיות אורז, אני אבאס אותו, אז אני לא עושה בזה שום דבר, אוקיי? אני אצור את תחושת חסך. זה בסדר לתת לו חטיף אחד, הוא לא צריך הרבה. היום ההנחיות מדברות גם על ממתק יומי אחד. שוב, אין בזה צורך, והכל תלוי במשפחה. ילד שלא אוהב מתוקים, אני לא אגיד לו, בוא תיקח 4 קוביות שוקולד, כדי שלמלא חסך. לא יהיה לו חסך כזה. אבל ילד שזה מאוד עושה לו את זה, אז כן, לא נמנע ממנו. הכל בגבולות. בדיוק, ויש כל דבר בחיים, כנראה. תודה רבה לך.